היום אנחנו נלמד בעזרת השם על החשיבות הגדולה של המצווה בהבאת ילדים לעולם. יש הרבה אנשים שיאמרו, בסדר, ילדים, אבל אין לי כוח לזה, זה קשה, זה מורכב, זה עול על הראש, תן לי לחיות את החיים שלי, תן לי ליהנות קצת, תן לי להתחתן בגיל יותר מבוגר, או כל מיני דברים כאלה. ובכן, אנחנו נלמד את החשיבות של המצווה מהמקורות, בעזרת השם, מהפסוקים, מהתורה שבעל פה, שזה הגמרא, שחכמנו זיכרונם לברכה, פירשו את התורה על פי המסורת שהם קיבלו ממשה רבנו. והאדם שישים לב לדבר המופלא הזה של החשיבות במצווה הזאת, הוא פשוט ירוץ להתחתן, כמו שאומרים. וכמובן, אנחנו לא מדברים על אישה שיש לה איזה בעיה, או גבר שיש לו בעיה להביא ילדים, וזה חשש של סכנה, או כל דבר אחר, או שיש להם היתר מרב באופנים מסוימים לא להביא ילדים לעולם. אנחנו מדברים על אדם שהוא מתפנק, אדם שקשה לו הדבר הזה, הוא אומר, מה, אני עכשיו צריך ילדים על הראש וכדומה. ובכן, החשיבות של המצווה היא תיתן לו אור באיזה מצווה גדולה הוא נמצא, ובאיזה דבר גדול הוא הולך להכניס את עצמו. המקור הראשון בתורה על המצווה הזאת מובא שאלוקים בירך את אדם וחווה ואמר להם בספר בראשית פרק א' פסוק כ"ח פרק ראשון פסוק 28 ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. שימו לב, אלוקים אומר פרו ורבו, תפרו ותרבו, אבל הוא מוסיף עוד שלושה מילים, ומילאו את הארץ. מה זה במילאו את הארץ? למה, מה, אני בית חרושת? איך אחד אמר? מה, אני בית חרושת לילדים? מה זה מילאו את הארץ? או האישה אומרת, מה, אני בית חרושת לילדים? מה זה מילאו את הארץ? פה אנחנו רואים שהרצון האלוקי הוא כן בכיוון כזה, בוא לא נקרא לזה בית חרושת לילדים, אבל בכיוון שכן צריך למלות את הארץ. הציווי שניתן לאדם הראשון נכתב בתורה כדי ללמד אותנו שהציווי הזה הוא לא רק לאדם הראשון. הציווי הזה הוא גם לכל הדורות, גם לצאצאים שיצאו מהאדם הראשון. כי אם הציווי הזה היה רק לאדם הראשון, אז מה אכפת לי? מה אכפת לי? מה אלוקים בירך אותו אז? מזה שזה נכתב בספר הספרים, בספר התנ״ך, בספר בראשית. הספר הראשון בתנ״ך, בפרק הראשון. זה מראה משהו ומלמד אותנו על החשיבות והברכה שאלוקים רוצה שנקיים במצווה הזאת. יש אדם שיאמר, בסדר, כתוב, אבל, נו, אז מה? לא אז מה? אתה לא כופר בתנ״ך, בוודאי, אלא מה? יש קשה, קשה הדבר הזה. אז מה? מה עושים? אז כמובן, היצר הרע יודע שהמצווה הזאת היא קשה, שהמצווה הזאת היא, בוא נקרא לזה, היא לא מצווה שאתה עושה כמו נטילת לולב, תפילין, ואתה גומר. זה מצווה מתמשכת שהולכת הלאה והלאה בחיים. מביאים ילדים, צריך לדאוג להם לפרנסה, לאוכל, לשתייה, לגדל אותם, לתורה, למצוות וכדומה, וכן הלאה והלאה. אז זה מצווה מתמשכת, ולכן המצווה הזאת היא קצת יותר קשה ממצוות אחרות. כי מצוות אחרות, איך אדם אומר? סיימתי, זהו, יצא לי מהראש. עשיתי, גמרתי, סיימתי, שלום. המצווה הזאת של הבאת הילדים לעולם היא מצווה חשובה מאוד והיא מתמשכת, ולכן היצר הרע מפריע בה מאוד. חז"ל במסכת שבת בדף למד א' עמוד א' מביאים שהשאלות הראשונות ששואלים את האדם אחרי שהנשמה שלו עולה לשמיים, מה שואלים אותו? אחת מהשאלות היא, עסקת בפריה וריביה. מה זה עסקת? אחד אומר, אני עוסק בביזנס, מה זה עסקת? עסקת בפירה וריביה, מה זה עסק? התשובה היא כן. בעסק מה אתה עושה? אתה חושב כל הזמן איך להגדיל את העסק. גם אם אתה לא יכול עכשיו, אין לך כסף או כל דבר אחר, אתה חושב, רגע, איך אני יכול יותר להתקדם? איך אני יכול יותר להכניס? עסקת בפירה וריביה, לשון עסק. אלוקים מעוניין שתגדיל את העסק המשפחתי שלך. בעוד ילדים, בעוד בנים, בעוד בנות, שהולכים בדרך של התורה. יש בן אדם שיאמר, בסדר, זה מצווה גדולה, מצווה חשובה, אבל בבוא היום אני אעשה. לא בוער לי. אנחנו נספר את הסיפור שאפשר ללמוד ממנו על
חזקיה המלך, חזקיה המלך היה מלך צדיק גדול מאוד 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 מאוד. וחזקיה המלך גרם מכוח הצדקות שלו שכל עם ישראל באותה התקופה היו כולם תלמידי חכמים צדיקים יושבים ועוסקים בתורה מהבוקר עד הערב. אותו חזקיה מקבל נבואה מאלוקים, נבואה מפחידה. אומר לו הנביא, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. חז"ל במסכת ברכות בדף י' עמוד ב' מתפלים, מה הוא עשה? כי מת אתה ולא תחיה? והכתוב מסביר, וגם חז"ל מסבירים, שהנביא אמר לו, מכיוון שאתה לא עוסק בפריה ורבייה, אתה מלך, הכל הכבוד, עשית הרבה תורה, הרבה חסדים, הרבה מצוות, כל עם ישראל יושב עכשיו ולומד תורה, אבל מצוות פריה ורבייה אתה מבטל, אתה לא מביא ילדים לעולם, כי מת אתה ולא תחיה. אתם שומעים? בן אדם צדיק, בן אדם קדוש, בן אדם שבלי סוף זכויות, אומר לו הכתוב, כי מת אתה ולא תחיה. חזקיה, יש לה תשובה לזה. הוא אומר לנביא, אני ראיתי ברוח הקודש, שהבנים שלי, שיצאו ממני, יכפרו בבורא עולם, וילחמו בבורא עולם. אז לא רציתי להביא ילדים כאלה. זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא אומר, זה לא תירוץ מה שיש לי. אני בשביל בורא העולם לא רוצה להביא ילדים, מוכן לוותר. זה קשה. אדם שאין לו ילדים ורוצה ילדים זה קשה מאוד. הוא אומר, אני מוותר על זה, לכן לא התחתנתי. לכן אני לא מביא ילדים לעולם. מה שכן הוא צדק, במאמר המוסגר, אחר כך הוא התחתן, הוא קיבל את התוכחה של הנביא, ונולד ממנו שני בנים. אחד מהם היה מנשה, שהיה רשע גדול, אחר כך חזר בתשובה אמנם. ששם צלם בהיכל, בתוך בית המקדש הכניס צלם, והוא שם את הצלם בצורה כזאת שמי שמשתחווה לצלם נותן גב לקודש הקודשים. וכולם היו חייבים להשתחוות לצלם, בתוך בית המקדש. אומר חזקיה המלך, אני רואה ברוח הקודש, מה הבנים שלי יכולים לעשות? לא רוצה. אומר לו ישעיה, מה אתה מתערב בחשבונות שמיים? אתה צריך להביא ילדים לעולם. אתה אומר לי שאתה רואה ברוח הקודש משהו ואתה לא רוצה לציין את הקדוש ברוך הוא עם הילדים שלך. מה אתה מתערב? אלוקים אמר לך להביא ילדים לעולם, תביא. אתה לא מביא, כי מת אתה ולא תחיה. וואו, כזה דבר נורא, צדיק גדול, עם כוונות כאלה גדולות, והוא לא מביא ילדים, ביג דיל, מה הסיפור? עד כדי כך הקדוש ברוך הוא מקפיד על המצווה הזאת. אומר לו חזקיה, המלך בסדר, אני אתחתן עם הבת שלך, ככה שיצא משהו טוב. ובאמת ככה היה, ולא יצא משהו טוב, כמו שאמרנו. אז אנחנו רואים על הדבר הזה שחזקיה המלך הצדיק, הקדוש, עם כל הזכויות שלו, לא עמד לו, מכיוון שהוא לא הביא ילדים לעולם. דבר דומה לזה, מצאנו קודם לכן בהיסטוריה, בספר יהושע, פרק ה' פסוק י' ג', פרק חמישי, פסוק י' ג', שם היה כתוב אומר דבר שיהושע בא לכבוש את ארץ ישראל. יהושע ירש את ה... בוא נקרא לזה המלוכה, את השלטון, ממשה רבנו, ובא להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. יהושע יודע שהוא צריך להילחם. יש פה הרבה מלאכים בארץ, מה עושים? אז הוא יוצא למלחמה. אבל מה? בזמן של מלחמה, מתנתקים מהבית. מלחמה זה כמו מלחמה, זה לא משחקים. מתי נלחמים? בדרך כלל נלחמים ביום. נלחמים ביום, מה עושים בלילה? מה נאמר? בלילה נחים. בלילה נחים כדי לאסוף כוח למחר. אבל מה? אפשר הרבה פעמים בלילה גם להילחם. כמו להפתיע את האויב, גם אם אתה לא רואה כל כך, לאור הלבנה. אבל מה? יהושע החליט לא להילחם. עכשיו יהושע בא ונמצא ביריחו. שם זה היה הזירה של חלק מתהליך הכבישה של ארץ ישראל. ואומר הכתוב, ויהי בהיות יהושע ביריחו,
יהושע פרק 5 פסוק 13, וישא עיניו וירא והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. פתאום יהושע רואה, איך נכנסת לפה? בתוך האוהל שלו עומד בן אדם עם חרב שלופה בידו, כאילו בא להילחם איתו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, הלנו עתיים לצרנו. מה אתה בא? אתה לנו או נגדנו? ויאמר, אותו אדם אומר לו חזרה, לא, כי אני שר צבא השם, אני מלך מהשמיים. אתה באתי. ויפול יהושע על פניו ארצה והשתחווה לו, ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? זאת אומרת, יהושע הבין שנשלח לו מלך לשמיים כביכול להוכיח אותו על משהו. חז"ל מסבירים, חז"ל במסכת עירובין בדף סמך ג' עמוד ב', מסבירים שיהושע נענש, או בא להיענש יותר נכון, על זה שהוא ביטל את ישראל לילה אחד מפריה וריביה. בלילה הזה היית יכול לשחרר את כל החיילים, את כל עם ישראל, שילכו לביתם. מה נאמר? שזה זירה. אם הם ילכו לביתם זה בעיה. נכון, אז זה לא סיבה מספיק מצדקת, אז על זה אתה לא תעניש. אבל יש בעיה. ארון ברית השם, ארון הקודש, כל זמן שהוא הוצא מהמחנה, כל עם ישראל התנזרו מהעניין הזה. כשהוא חזר למחנה, עם ישראל גם חזרו. יהושע לא יחזיר את ארון ברית השם. אז בסדר, החיילים לא יכולים ללכת. אבל שער העם, יהושע ביטל אותם מפריה וריביה, מגיע אליו שליח ספיישל. מבורא עולם, מה אתה עושה? לילה אחד, מה יקרה? לילה אחד. בורא עולם לא מוכן. בורא העולם יודע את חשיבות המצווה, כי הוא ציווה עליה. והוא יודע כמה עץ הרע יפריע, והוא אומר, לא, לילה אחד, גם לא. הגמרא במסכת פסחים, בדף פיחת עמוד ב', אומרת, לא נברא העולם אלא לפריה וריביה. שימו לב, שאל בשוק, למה העולם נברא? אחד יגיד לך, ליהנות, לטייל, לשחק. אנחנו מאמינים בני מאמינים שהעולם נברא בשביל תורה ומצוות, וחז"ל ודאי מאמינים בזה. הם לימדו אותנו את האורחות יושר הללו. וחז"ל בעצמם אומרים, כך מקובלנו בתורה שבעל פה, לא נברא העולם אלא לפריה ורבייה. חז"ל במסכת יבמות, בדף ס"ג עמוד ב', אומרים שכל מי שלא עוסק בפריה ורבייה, כאילו שופך דמים. זה אומר, אדם יבוא לשמיים, יגידו לו, אתה פלוני בן פלוני? כן, אני זה וזה. אתה יודע שאתה כאילו רצחת. זאת אומרת, כאילו...